שלנו. ערב טוב קהל קדוש, ערב טוב. אני רוצה להודות לבורא עולם על הזכות שנפלה בחלקי. הייתי פה כבר פעם, וברוך השם זכיתי בהרבה מקומות לדבר, אבל כל פעם אני מתרגש מחדש. ואני רוצה לתת לכם טיפ קטן. אתם מרשים לי? טיפ קטן. כל אחד מכם, הקדוש ברוך הוא ירים אותו בעזרת השם. היום אתה, אתן לכם דוגמה. כשברוך הוא מגיע לאמריקה, הוא עושה את ה-$10,000 הראשונים שלו. נכון? $10,000 הראשונים. הרב פריאוף בא לאסוף כסף באמריקה, עשה סיבוב שבועיים, $15,000, $20,000. מתרגש, זה יפה. סיבוב הבא, הוא רוצה כבר 30, הוא רוצה כבר 40. זה דרכו של עולם. אתם רוצים להיות אנשים שמחים בחיים שלכם? תמיד תישארו פשוטים. אתה יודע מה זה פשוט, אחי? דע מנין באת, ולאן אתה הולך. אישה, בעלך קנה לך, את הבת הראשונה בחיים. יהלום קטן. פה מבינים ביהלומים, קנה לך איזה כמה נקודות, לא הכי נקי, לא הכי לבן, לא משהו מיוחד, אבל זה היה מה שיש לו. ובעזרת השם, במשך השנים, הוא יקנה לך דברים יותר יפים. זה דרכו של עולם, הוא יעלה ויצליח. אבל יש נשים שהקדוש ברוך הוא נותן להם, והם מהר מאוד מתרגלים. הרצאה הראשונה שלי הייתה 3 אנשים. אחד נרדם, אחד מנמנם ואחד ערני. ניסיתי להעיר את הבחור שנרדם, אמרתי לו, נשמה, אתה חצי מהשיעור. הוא אומר לי, הרב יגאל, הקול שלך מרדים אותי. יש לך קול מרגיע. האמת היא שבארץ אמרו לי, זה כל היום פוגש אנשים ברחוב, הרב, אני נרדם איתך כל לילה. עכשיו, אני לא יודע אם זו עקיצה או מחמאה, אני נרדם כי אני מרדים, או ש... לא משנה, אני אומר לו, אחי, לא משנה, העיקר אני עושה לך טוב. אישה שלחה לי אימייל, אמרה לי, שמתי את הילדים, הלכתי לקניות, חזרתי, נרדמו לי על השטיח, שמה את הדיסק שלי ברקע, נרדמו הילדים על השטיח. אחים יקרים ואהובים שלי, השיעור הראשון שלי התחיל ב3 אנשים. היום יש קצת, ברוך השם, יותר. והקדוש ברוך הוא לפעמים מרים אותך למעלה, לפעמים מוריד אותך למטה. הרי את האוכל שלנו על השולחן בעזרת השם, השם ייתן לכם. השאלה היא כמה האוכל יהיה יפה, כמה יהיה פנסי. מכונית תהיה לכם, השאלה אם זה יהיה מייבח, אני יודע, בנטלי, או, אתה יודע. הסוד הראשון שאני רוצה היום לדבר איתכם, אחים יקרים ואהובים שלי, ככה זה גם מערכת זוגיות. הילדים שלכם שיהיו בריאים. הילד נולד כפרה עליו מתוק שלי לאכול אותו, נכון? איזה מתוק. אחרי שהוא גודל אומרים חבל שלא אכלנו אותו. למה? כי הילד כבר, אתה יודע, מתחיל, מתרגלים אליו. אני 7 שנים לא היה לי ילדים. ואני אבול בנת, יש לי 5 בנות, השתבח שמולד. מחכה לבן שיגיע. הילדות שיהיו בריאות, 5 בנות, זה... יש לי שמפו בבית, אני נכנס למקלחת, שמפו לשיער חלק, שמפו לשיער מטולטל, שמפו לשיער פגום, שמפו לשיער הרוס, ושמפו לשיער שאין לו סיכוי בכלל, יעני, אין לו חבל לו על הזמן. ואיזה צעקות, נשים, השם חנן אותם, משתבח שמולעד, בווליום, מתחיל ולא נגמר. עולה ועולה ועולה ועולה. נסעתי אני והמשפחה לבית מלון בנהריה, היה שם סמינר. והילדות מאחורה רבות, צעקות, בלגן. אשתי אומרת לי, די, אני לא יכולה יותר. אמרתי לה, אשתי היקרה, כמה דמעות הורדנו אני ואת על הילדים האלה מאחורה? אה? כמה דמעות הורדת שהילד הזה יצא תלמיד חכם, ברוך השם? הוא מספר לי כמה, לפעמים הוא מספר לי את הבלגן. ילד שובב. אבל בן פורת יוסף, לקח את האנרגיות שלו לבורא עולם עכשיו. אני אומר, אחים יקרים ואהובים שלי, אתם יכולים לבקש מהקדוש ברוך הוא כסף. כי רק הוא מחליט כמה כסף יהיה לכם. רק הוא מחליט. אנחנו נדבר על זה. אתן לכם כמה סגולות לפרנסה בעזרת השם. לא סגולות, הבטחות. הרי הקדוש ברוך הוא החליט כמה כסף יהיה לכם בחיים. בריאות, מישהו יש לו כפתור? בריא או לא בריא? סבך שמולד. מי נותן בריאות? אבא שבשמיים. ילדים? אבא שבשמיים. כל מה שתרצו מהקדוש ברוך הוא יכול לתת לכם, אבל דבר אחד הוא לא יכול לתת לכם. זה שתדעו להעריך את מה שאלוקים נתן לכם. את זה הוא לא מתערב. כשאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תעזור לי להיות בן אדם שמח, תעזור לי להיות בן אדם חיובי, תעזור לי להיות בן אדם שכל הזמן רוצה שיהיה טוב בעולם. אומר לך הקדוש ברוך הוא, זה עבודה שלך, גברת.
את הבעל אלוקים ייתן לך, את הילדים אלוקים ייתן לך, את הבית אלוקים ייתן לך, להעריך אותם או לא להעריך אותם, החלטה שלך. החלטה שלך אם את אוהבי את הבית שלך או לא. וזה הקדוש ברוך הוא לא מתערב. כשגבר בא הביתה, לא משנה איזה בית, שאלוקים החליט שזה הבית שלך היום, אלוקים החליט שזו האישה שלך היום, שזה הילדים שלך. תדעו לכם, ילדים זה מתנות מבורא עולם. כל ילד מקבל נשמה אחרת. את רוצה שילדים שלך יהיו ילדים טובים? אל תחליטי מה הם ייצאו. מה בורא עולם נתן, תקבלי אותם as is. בחוזה כתוב שקונים בית, נכון? as is? שתי מילים, as is. מה זה אומר as is? מה יש בפנים? תאכל, שלך. ילד מקבלים as is. אתה יודע מה זה as is? אני גם בפרט קשב וריכוז. ילד, הייתי בלגניסט. היום ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לי את ההפרעת קשב וריכוז, ADHD קוראים לזה. הלכתי לדוקטור לבדוק את ה-ADHD שלי. אז יש מבחן, קוראים לו מוקסו בארץ, לא יודע, באמריקה איך קוראים לו. המבחן הזה נותנים לך כלב נובח עליך, כל מיני דברים כאלה מוזרים. בסוף המבחן, המחשב מהבהב, 100%, 100%, 100%, 100%. חשבתי, איזה יופי, 100% בריא, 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 לך ארבע פעמים. אני שואל את הדוקטור, כבודו, מה אומר זה? מה זה 100%? הוא אומר לי, יש לך 100% A, 100% D, ADHD, את כל החבילה קיבלת ב-100%, יש לך שמולד. ADHD זה בלגן, המוח עובד מהר, זה לא, אתה יודע, זה לא הדבר הכי בריא בו. לא הייתי רוצה שלילדים שלי ADHD, קיבלתי דרך אגב 2 עם ADHD. אבל אני מבין היום שזה מה שאלוקים בחר בשבילי. אלוקים החליט שאני אהיה ככה. אלוקים החליט שהילד שלך יהיה ככה. אל תגיד לקדוש ברוך הוא איך לעשות את העבודה שלו. אתה תקבל את הילד כמו שהוא. כמו שהוא. הרי כל אחד מהם, אני אשאל אותך איזה ילד אתה רוצה. אתה תגיד לי, אני רוצה ילד גבוה, עיניים כחולות, איזה, כל אחד והזה שלו. איזה ילדה את רוצה? חמודה, מתוקה, גגגגגגג. כל אחד יש לו חלומות, איזה ילד הוא רוצה. בא הילד, אלוקים אומר, אתה רצית, אני החלטתי אחרת. מי צודק? אתה יותר חכם ממנו, אחי? לפני החתונה אמרת, אני רוצה אשתי תהיה או שפולו, תעשה אותו אחד-אחד, ככה, עם האורז, ככה, שיהיה נשפח ככה, השתבר עם שומן כבש. אני רציתי שאשתי תהיה ככה, וזאת היא רצתה שבעלה יהיה יד פתוחה. לא ברזל קמצן, השתבח שמול אחד לא משחרר. כל אחד יש לו חלומות, אבל בסופו של דבר, בורא עולם הוא מי שפותר את החלומות. אני באתי להרצאה, נכון? היה לי תקווה, כמה אנשים יהיו בהרצאה. לא משנה, כל פעם זה מקום אחר, מספר אחר. בסופו של יום אתה קם בבוקר, כמה כסף אתה רוצה להרוויח היום למשמה? נגיד, כל אחד לפי כבודו ומעלתו. אחד רוצה להרוויח $1,000 ביום, ברכה. יפה, זה יפה, $1,000 ביום. אחד רוצה, מה זה $1,000 ביום? יש לי פה, השתבח שמו לעד, ישיבה להחזיק. אני צריך $10,000 ביום. כל אחד קם בבוקר, יש לו חלום איזה מספר הוא רוצה להביא היום הביתה. זה דרכו של עולם. כל אישה, גם כן, רוצה, קמה בבוקר, יש לה חלום, סוף היום להשיג כך וכך. מגיע הלילה, אלוקים החליט, אחרת. אתה רצית 10, קיבלת 5. לפעמים גם למעלה. מי צודק? אתה או. בשאלה הראשונה שיש לי היום אליכם, אתם יהודים מאמינים, ברוך השם, בן פורת יוסף. מאמין, יהודי מאמין זה יודע שיש בורא לעולם. יודע שיש מישהו שברא אותו, יש מישהו שמחיה אותו, יש מישהו שמנהיג אותו. והשאלה הראשונה שבורא עולם שואל אותנו, אתה מרוצה מהחיים שלך, בן אדם? אתה מרוצה מהחיים שלך? אתה מרוצה מהקהילה שלך? אתה מרוצה מהילדים שלך? מהאישה שלך? יהודי מאמין מרוצה מכל מה שקורה לו בחיים. ואני אתן לכם טיפ. השיטה שלי בהרצאות, אני לא כופה לאף אחד שום דבר. איך קוראים לך מתוק? אוהד. אוהד היקר והיפה, אתה יכול לעשות בחיים שלך מה שאתה רוצה. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. טוב, מישהו שם עליך אזיקים? לא. אף אחד לא אומר לנו מה לעשות. אף אחד לא אומר לי מה לעשות. אני יכול לעמוד פה, אני יכול לא לעמוד פה. אני יכול לכבד אותך, אוהד, אני יכול חס ושלום שלא. הקדוש ברוך הוא נתן לנו עולם עם בחירה חופשית. וזה היופי שבתורה, יופי שביהדות. היהדות לא כופה. היהדות אומרת לך, בן אדם, נשמה תאורה שלי, אתה רוצה להיות בן אדם טוב, תהיה. אתה רוצה להיות בן אדם לא טוב, תהיה. אתה רוצה להיות עקרות, לא חס ושלום, כן? אדם שרוצה כל הזמן להציק ומה שנקרא להיות מריר, תהיה ממי שלי. אבל תדעו לכם, אחים יקרים שלי,
שבסופו של דבר מעשיך יקרבוך, מעשיך ירחקוך. מה בישלת בערב שבת, תאכל בשבת. זה נקרא מידה כנגד מידה. אז אני רוצה לסיים את הנקודה הראשונה ולעבור לנקודה השנייה. כך אנשים זוכרים נקודות מהשיעור. נקודה ראשונה זה לדעת להגיד תודה. תודה רבה על החיים הכי יקרים, לא רק בפה. איזהו עשיר אמיתי? איזהו עשיר? קשה באמריקה להגיד את זה. באמריקה השיטה היא אחרת לגמרי. מה זה עשיר? יותר כסף בבנק. ואני אומר לכם, שקר. אני לא יודע כמה שנים אתה פה, עד היקר והאהוב. אני מקווה שאתה לא, אני נפלתי עליך ככה במקרה, אתה כזה יפה יושב פה לידי. אוהד אהובי, באת לאמריקה, אני לא יודע לפני כמה שנים, ופה הכניסו לך לתוך הווריד מני, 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 עוד ועוד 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 ועוד, ואני הקטן עומד בפניכם ואומר לכם חגיגית, עשיר זה לא אחד שיש לו בית גדול, כסף גדול, עשיר זה אחד שיודע להיות שמח בחלקו. ותרצפו רק אחרי השמח בחלקו. עשיר שיש לו עכשיו במנהטן מגדלים, אבל אין לו אישה שהוא חי איתה בשלום, הוא בן אדם עני אחי. אותו דבר גברת שיש לה אגוזים של יהלומים על הידיים, אגוזים. אגוזים, אני ראיתי פעם כזה, זה משהו מזוי, מספרים מטורפים. והיא נוסעת על אחת המכוניות הכי יקרות שיש בתבל, אבל אין לה אהבה ואחווה עם בעלה ועם הילדים שלה, היא לא אישה עשירה. זה לא משנה איזה אוכל אוכלים, אם יש לך חיוך על השפתיים, האוכל שלך יהיה טעים. אבל אם אין לך חיוך על השפתיים, אם אין לך הערכה לבריאות שאלוקים נתן לך היום, כמה כסף שווה בריאות? כמה כסף? אנשים הורסים את הבריאות שלהם בשביל כסף. מחילה מכבודכם, אני לא באתי לרדת עליכם. יש אנשים שעובדים בלחץ, אני שנכנס למשרדים במנהטן, כללות, צעקות. אני אומר לו, בפרסית אומרים, בהטבח תדיבוני שכן, אין לך ג'ונה, מה אתה עושה? מאבד את הבריאות שלו, צועק, רב, בשביל עוד 100,000 דולר. יש לו כסף, הוא יכול לחיות הוא והנכדים שלו והצאצאים שלו עד עולם. בשביל מה אתה רב? בשביל מה אתה צועק? אתה הורס את הבריאות שלך. הוא לא רואה את האישה שלו, הוא לא רואה את הילדים שלו. הוא עסוק, ביזי, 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 ביזי. מה אתה עושה בן אדם? ותדעו לכם, ותדעו לכם שהקדוש ברוך הוא מוליך את האדם לאן שהוא רוצה ללכת. אם אתה תרצה להיות מולטי מיליונר, כנראה שתגיע לשם. תגיע באמצע או תגיע לשם, כנראה שכן. אם אתה רוצה להיות עשיר ששמח בחלקך, בסופו של דבר אתה תהיה עשיר ששמח בחלקך. יש לי חבר, ואני אתן לכם דוגמה קטנטנה. יש לי חבר, שזה אחד מהדברים הכי כואבים, במיוחד פה באמריקה. איך מובילים אותנו לעשות עוד? תראה, הוא מרוויח פה, וזה מרוויח כך, וזה טייקון, וזה עשיר, וזה... כמה אני רוצה? כמה אני רוצה להיות טייקון? אז יש לי חבר, שהוא ברוך השם, השם חנן אותו, וואה, הוא יודע לשכנע עשירים גדולים לתרום כסף. משהו לא יאומן כי יסופר. הייתי בברזיל, היה שם התארחתי אצל איזה... הייתה הזכרה של איזו אישה חשובה, והבעל שלה הזמין אותה, הזמין אותי, ואני נתתי שם כמה הרצאות בשבת, והיה משפחה מאוד מאוד עשירה. הוא לקח אותי, יהודי אחד מהם, עשיר גדול, לקח אותי בשבת לשיעורים, ירא שמיים צדיק. והוא, כשהוא פגש אותי, הוא אמר לי, הרב יגאל, במבטא פורטוגזי, הרב יגאל, אני אוהב אותך, אוהב אותך. אמרתי, השתבח שמונת כזה, השיר אוהב אותי, זה מתחיל טוב. ואז הוא אומר לי, אני רואה שיעורים שלך כל הזמן, בקיצור. לוקח אותי לטייל, אומר לי, תשמע, רב יגאל, אני חייב לספר לך סיפור. היה פה רב אחד, הגיע לפה, רצה לקבוע איתי פגישה. אמרתי, אין בעיה, למה לא? הוא תורם הרבה, ברוך השם. נתרום לו בלב שלי, אמרתי, נתרום לו 10,000 דולר. הוא הגיע איתי לפגישה, הוא אומר, הוא ישב אצלו, הוא היה אמור לשבת 10 דקות במשרד, הוא אומר, כבוד הרב, הוא ישב אצלי 2.5 שעות במשרד, יצא עם צ'ק של 250,000 דולר. הבן אדם קוסם, קוסם. באותו רגע היה לי שמחה אמיתית בלב. אמרתי קל וחומר. אתם יודעים מה זה קל וחומר? את הרב ההוא הוא לא מכיר, הוא נתן לו 250,000 דולר. את הרב הזה הוא מכיר, כמה ייתן לו? אה? איזה חשבון. זה השבת. אמרתי, מוצא שבת, החבילה בדרך. השתבח שמו לעד. מוצא שבת, החבילה בדרך. אחרי ההבדלה אני בא אליו ואומר לו, ידידי ואהובי, אני בדיוק עכשיו מתחילים לבנות בניין בבני ברק. אתה בטח רוצה לקחת חלק בבניין, גם לא חשוב, כל מיני פרטים שאני לא אזכיר פה.
אומר לי, בטח, אני כל הזמן מתפלל עליך שתצליח לבנות הבניין. לא הבנתי מה הוא אומר. אמרתי לו, מה אתה מתכוון? הוא אומר, אני אתפלל עליך, אל תדאג. אני כל בתפילות שלי משומע תפילה. רציתי להגיד לו, מה נראה לך? באתי בשביל התפילות שלך או בשביל הצ'קים שלך? באתי בשביל הצ'קים, אחי, כאילו התפילות שלך זה חשוב, אני מעריך אותם. אחים יקרים שלי, אתם מכירים את השפיץ של הנעל? נתן לי אחד כזה, שלח אותי הביתה דולר. דולר לא. חזרתי לארץ ישראל, פגשתי את החבר שלי. הוא אומר לי, איזה סיבוב, איזה סייעתא דשמיא. אמרתי לו, מספר לי. אומר לי, הייתי במיאמי, הייתי במקסיקו, הייתי בפנמה, הייתי בברזיל, הייתי בארגנטינה, ניו יורק. שש מקומות. בשש מקומות האלה הוא אסף 2.5 מיליון דולר. השתבח שמו לעד. אני בונה בניין והוא בונה בניין. אני בונה 1,300 מטר, הוא בונה 4,000 מטר. פי ארבע ממני, ברוך השם. במקרה, אל תדאגו, אתם נראים לי עצובים, כאילו, הכל בסדר, הסוף טוב, ברוך השם. תשמעו, בסוף ה... אני גם עשיתי את הסיבוב הזה. במקרה יצא שגם אני הייתי בסיבוב הזה. אני הייתי גם ארגנטינה, ברזיל, מקסיקו, מיאמי וניו יורק. אני אספתי פחות מ-100,000 דולר. באותו רגע קפצה לי קינה על הלב. אנשים חושבים שעירב יש לו זקן לבן. יש לי יצר הרע, לא פחות ובוודאי יותר. איזה קינה קפצה לי על הלב. אני עובד, עכשיו תקשיבו, אני פה באמריקה, בכל מקום, יש לי איזה 4-5 שיעורים, הרצאות ביום. אני עובד קשה מאוד. בחינם, הכל בחינם, מזמינים אותי לשם ובית ספר, ופה אני הולך לכל מקום. ונותן הרצאות. הוא לא הרצאות, בא לאסוף כסף, הקולקשן. באותו רגע קפצה לי קינה בלב. אני בטוח שקרה לכם את זה פעם בחיים. איזה קינה קטנה נכנסה לכם בלב. למה אני עדיין לא התחתנתי? למה אין לי עדיין ילדים? למה עדיין אני גרה בסחירות? למה עדיין הביזנס שלי מדשדש? למה ולמה ולמה? אבל הקינה הזו החזיקה מעמד אולי דקה, אפילו פחות. אני אגיד לכם למה. ואני מבקש מכם שמה שאני אומר לכם עכשיו, מה שאני אומר לכם עכשיו, תזכרו כל החיים. אני לא יודע אם תצליחו, אם תזכרו את זה כל החיים, יהיה לכם חיים טובים. אני מעיז ואומר, אני בדרך כלל לא מעיז פנים. אני מעיז ואומר שאם באמת תיקחו את מה שאני אומר לכם עכשיו, יהיה לכם חיים יחסית אנשים מאושרים. אתם רואים את האצבע שלי? ברשותכם נרק ישתי מים, שיהיה לי כוח להגיד את זה. ברוך אתה, אדוני. אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה ודברו. האצבע שלי, יש לי טביעת אצבע. יש למישהו בחדר הזה טביעת אצבע כמו שלי? לא, נכון? למישהו יש בחדר הזה פרצוף כמו שלי? לא. האם יש מישהו בעולם עם טביעת אצבע כמו שלי? לא. האם יש מישהו בעולם עם פרצוף כמו שלי? לא. האם יש מישהו בעולם עם טביעת אצבע כמו שלך? לא. אתה יודע... הרב דוד פריאוף היקר, האם היה בהיסטוריה עוד אחד כמוך? לא. לא היה ולא יהיה. אתה יודע למה? אתה יודע למה אלוקים עשה אותך ככה? אוהד היקר, הוא עשה אותך אוהד? אחד, יחיד ומיוחד. לא היה בעולם אוהד כמוך ולא יהיה בעולם אוהד כמוך. ללמד אותך מתוק שאת מה שיש לך אין לאף אחד אחר בעולם. מכוניות יכול להיות למישהו מכונית יותר יפה ממך, כן. יכול להיות שיש למישהו ילדים יותר ממספר הילדים שיש לך, ואני אוהב מאוד ילדים, ויש לי רק 5. והקטנה שלי כבר בת 10, אני מרים אותה כמו תינוקת, היא נותן לה נשיקות, היא אומרת לי, אבא, אני כבר בת 10, אומרת לי, מה אני אעשה? אין לי ילדים, את הכי קטנה שלי. אני מנשק אותה ומחבק אותה כמו תינוקת. אני אוהב ילדים, אני באמת אוהב ילדים. והשם נתן לי 5. אני לא בן אדם עשיר, עשיר שמח בחלקי, כן. אני תמיד אומר ככה, אני שואל את אשתי, חסר לך משהו בחיים? היא אומרת לי, לא, אני יכול להגיד לכולם, אני בן אדם עשיר. אשתי לא חסר לה כלום, זה הכל בסדר. מה אני צריך יותר מזה? מה אני יכול לתת בעולם יותר מזה? הרי אני לא יכול לבוא שתי חולצות, אני לא יכול שתי מכנסיים, אני לא יכול לנהוג בשני רכבים, אתה לא יכול לאכול שני מנות, אתה לא יכול לשנוע שני מזרונים, אתה לא יכול לשנוע בשני מטוסים. אחד רק. אתה נהנה מזה? אחים יקרים ואהובים שלי, אני אומר לכם משפט, קחו את זה לתשומת לבכם.
נשים יקרות, אם את חושבת שאת אישה רגילה, אם אתה חושב שאתה בן אדם רגיל, אתה בא להתפלל פה בבית כנסת בית אל, אתה יושב פה כאחד המתפללים, ואתה לא יכול לקנות עליות ב-$10,000, ב-$20,000, ובלב שלך יש קנאה קטנה, שזה דרכו של אדם. למה הוא יכול לקנות עלייה ב-$200,000 ואני לא יכול ב-$200 לקנות? ואני בטוח שזה עובר לכם לכולם בראש. למה לא יש ולי אין? למה זה מיליונר? לצערי הרב, מדברים על זה הרבה באמריקה. יש לו וזה, יש לו וזה ככה וזה... וזה, לא רוצה להגיד שמות, כן? זה מולטי, זה מולטי, זה מיליארדר, שרייכמן, שמייכמן, זה שיינר, לא יודע. אתה יודע מה להתפלל בבית הכנסת, מתחילים לספר לך איזה מכוניות יש לו, איזה, מה נהן יותר מכוניות שלו? יש יראת שמיים, בבני ברק, כשמדברים על שילוחים, לא מדברים על כסף. יש יראת שמיים, יש יראת שמיים. מדברים בזה בקודים, יש יראת שמיים, אם יש יראת שמיים, אנחנו מתחתנים. הכל פה השתבח שמולד. עכשיו, אני שואל אתכם שאלה אמיתית, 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 אמיתית. תגיד לי, נשמה טהורה שלי, אתה חושב שאתה בן אדם מיוחד או בן אדם רגיל? אני יודע שאתכם תרימו גבה בהתחלה, אבל מה שאני אומר לכם עכשיו, זה מבחינה פסיכולוגית שווה הרבה הרבה כסף, יותר מכל המיליארדים שיש בעולם. אתה בן אדם רגיל, אוהד, או בן אדם מיוחד? תרשה לי להגיד לך, אוהד הרכה, שאם אתה מרגיש אדם רגיל, אני לא אדבר, אם אתה מתבייש ממני, אני לא אדבר. אתה כזה חמוד, הרגשתי ככה, אני תמיד נופל על איזה מישהו בשיעור. טוב, אתה יודע מה, אני אדבר על הרב פריאוף. הוא נראה לי בסדר. הרב פריאוף. טוב, אתה כבר שמעת אותי כמה פעמים, אתה בן אדם רגיל או בן אדם מיוחד? גברת, את אישה מיוחדת או אישה רגילה? רוב האנשים בעולם חושבים שהם אנשים רגילים. אתם יודעים מה הסיבה? אתם יודעים מה הסיבה שאני מקנה, קיניתי באותו רגע בבן אדם הזה שהביא 2.5 מיליון דולר? הסיבה היא כשבאותו רגע שכחתי מה אני קיבלתי מבורא עולם. אתם יודעים מה אמרתי לעצמי באותו רגע? תקשיבו, אל תעמדו ריכוז על זה, היה שווה שאני אבוא מהארץ ויעבור במיימי. איזה באסה לבוא ממיימי לניו יורק? דיכאון של החיים, אחי. אוף, אתה שם יושב, ג'טסקי, אופנוע ים, עושה אסירות וזה, פתאום אתה מגיע לפה ג'טסקי, לתוך הסלון אתה בורח, יש דבר שמולעת, קור כלבים. היה שווה שאני אבוא לפה, אחים יקרים והאהובים שלי, רק בשביל זה. ואני מבקש מכם, יש לכם שיעורי בית היום. אתם רגילים לרבנים שבאים, נותנים לכם הרצאות, משעשעים אתכם והולכים, לא, אני רוצה שתעשו שיעורי בית. כי סוד ההצלחה שלכם בחיים טמון בזה. בזה. ואני נותן את עצמי כדוגמה כשאתם תקחו את זה אתם הביתה. אותו רב, שברוך השם, אתם יודעים, לעשות מהפכה בעם ישראל עולה כסף. אין מה לעשות. מהפכה בעם ישראל, ואני חולם לעשות מהפכה בעם ישראל. אני קטן, אני כלום, אני אפס, אבל מגיע לבורא עולם שאני אעשה בשבילו מהפכה. לקרב את אחינו בית ישראל, לעשות להם טוב על הנשמה, אותם אנשים שבורים, אותם אנשים שחס ושלום עומדים להתגרש, הבית שלהם מתפרק להם מתחת לידיים. אני רוצה להרים אותם, אני רוצה לעשות טוב, אני רוצה שאנשים יהיו שמחים. כמו שאני הייתי פעם בדיכאון ויצאתי ממנו, אני רוצה להכניס את האור הזה לכולם בתוך הנשמה. וזה עולה כסף. אתם יודעים, אני לא יכול לספר לכם סיפורים, זה עולה כסף. אפילו להגיע לפה, שאני אדבר, זה עולה לי כרטיס טיסה. ויש רבנים שעושים ומרוויחים כסף הרבה הרבה יותר ממני ובקלות, ובשנייה הראשונה נכנסת לנו איזה קנאה קטנה בלב. תראה איזה כיף לו וכמה לי קשה. אבל באותו רגע אמרתי לעצמי דבר אחד. באותו רגע אמרתי לעצמי דבר אחד, אתה רוצה להתחלף איתו, להתחלף איתו לגמרי? תחליף איתו את כל החבילה. תוותר על המתנות שאתה קיבלת, תן לו את כל החבילה. כשאת מסתכלת על מישהי כביכול שיש לה קצת יותר ממך או הרבה יותר ממך, והקנאה הקטנטנה נכנסת לך בלב ואומר לך, קדוש ברוך הוא, גברת, את מוכנה לוותר על מה שאת קיבלת ממני? את יודעים איזה שאגה יצא לי מהלב באותו רגע? בחיים שלי אני לא מוותר. אני יכול להיות חבר שלך, אוהד, 5 דקות אחרי שאנחנו יוצאים מפה, אנחנו יושבים שנינו עם בירה וסיגריה, יושבים ונהיים חברים מספר אחד. אני יכול להתחבר לאנשים, לא שאתה בן אדם פשוט, אבל אני יכול להתחבר גם לאנשים הכי פשוטים בעולם. אני מציל הרבה אנשים מהעולם התחתון, מרצח. אני יושב איתו, אני מדבר בשפה שלו, ואני משכנע אותו, מספיק, אתה לא עושה את זה.
אלוקים נתן לי מתנה שאני יכול להתחבר לאנשים פשוטים. ולא הוא נתן מתנה שהוא יכול להתחבר לאנשים עשירים. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לוותר על המתנה שלך? אתה מוכן לוותר על המתנות שאתה קיבלת? אם יש מישהו בחדר הזה שמוכן לוותר על המתנות שאלוקים נתן לו, זה לא בגלל שהמתנות שלו קטנות. זה בגלל שהוא אף פעם לא ראה את המתנות שהוא קיבל מבורא עולם. אתה חושב שבזה שהוא נותן עכשיו 100,000 דולר, הוא יותר טוב ממך? ממש לא. כי בעיני הקדוש ברוך הוא לא מסתכל על מספרים. הוא לא מסתכל על יהלומים. הוא לא מסתכל, השתבח שמו לעד, על מעשים. ואני אומר את זה לרב דוד פריאוף כל הזמן, שלפעמים זה קשה, באים לו 3 אנשים, 4 אנשים, 10 אנשים לשיעור. אתה חושב שהקדוש ברוך הוא מסתכל על מספר האנשים שבאים לך לשיעור? לא נשמה תורה שלי, ממש לא. הוא מסתכל על המעמד שאתה מתאמץ, על כמה קשה לך ואף על פי כן אתה נותן. גברת יקרה, את רוצה להיות אישה שמחה? תזכרי את המשפט הזה, אין כמוך בעולם, לא היה כמוך בעולם ולא יהיה כמוך בעולם, בדברים הטובים שאלוקים חנן אותך. וכל אחד מכם יש לו מתנה, כמו שיש לו טביעת אצבע מיוחדת, יש לו גם מתנות מיוחדות. אני אתן לכם דבר מדהים, הילדים שלנו, הילדות שלי במקרה, יש לי 2 ילדות עם ADHD, שקשה להם בלימודים, קשה להם בלימודים. הציונים שלהם לא כמו האחיות שלהם, האחיות שלהם מביאות את המאיות בקלות, והם שני הפרעות שקיבלו ממני, ברוך השם 3 יצאו כמו אשתי, 2 יצאו רק כמוני. ומביאים ציונים לא כל כך, כי קשה להם. ואתם יודעים איזה, כשאני מתבונן על הילדה הזאת, בסדר, כשאני מתבונן על... זה לא עובד במי, נכבה לך. בוא תדליק את זה עוד פעם. זה נכבה משום מה, זה נפל. הילדה, אותה ילדה עם ה-ADHD, עם ההפרעת קשב וריכוז, אז בלימודים, וזה מה שכואב לי בבתי הספר היום. אני מדבר אליכם, נשים יקרות, אל תיתנו לבית ספר שירוס לכם את הילדים. לא כולם. בתי הספר שלנו היום זה בתי ספר להצלחות. מה הציונים? תראה לי את התעודה שלך. מה זה תראה לי תעודה שלך? מה זה תראה לי תעודה? אתה חושב שהתעודה מראה עליי? יש בן אדם שלא קיבל מבורא עולם הרבה שכל, והוא מתאמץ ומוציא 60. 70. אבל הוא צדיק, צדיק אמיתי, כי הוא עובד קשה. ויש בן אדם שקיבל שכל להוציא 100 בקלות, והוא מוציא 80 ו-90, והוא בשביל הקדוש ברוך הוא הרבה פחות. אני אסכם את הנקודה הזו. אני אסכם את הנקודה הזו כי תעשה לכם טוב בחיים. אחים יקרים ואהובים שלי, אני פעם הייתי בהרצאה, שאלתי מה עדיף, וילה בהרצליה פיתוח, עם 2 מרצדסים, הרצליה פיתוח אתם מכירים, על הים, עם 2 מרצדסים למטה, או דירה בדימונה, פשוטה, אבל עם אישה שאוהבת אותך ככה, אשת חיל אמיתית. מה עדיף? קם לי אחד בשיעור, כזה נודניק, אמר לי הרב, קח את האישה בשבילך, תביא לי את הווילה בהרצליה פיתוח. הכניס לי את זה באמצע השיעור. אמרתי לו, נשמה טהורה שלי, מה השם שלך ומה השם של אמא שלך? הוא נבהל, הוא חושב שאני רוצה ליפול עליו. אמרתי לו, נשמה טהורה שלי, בחיים שלי אני לא מקלל, לא קיללתי ולא אקלל. אני רוצה להתפלל עליך. אומר לי, למה? אמרתי לו, אין פסיכיאטר בעולם שיעזור במקרה שלך. אתה, עליך נאמר, בדבח, תדיבוני רציני, אתה, אין לך שכל בלירה. אתה חושב שווילה בהרצליה פיתוח, וואו, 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 עם מסרש וצלצולים, אבל אישה טובה? מישהו לא אהב את הרצליה פיתוח, נראה לי. מה קרה לי? חזר. גברת יקרה, הרבה יהלומים על הידיים, אבל בעל טוב, נראה לי הבטריות פה נגמרות. אני אדבר בינתיים, טוב, אני מקווה שישמעו אותי. אני באמת באמת שואל אותך, גברת יקרה, בעל טוב שאוהב אותך, הוא לא עשיר גדול, הוא לא מוכשר בטירוף, אבל הוא נאמן לך. הוא נאמן לך, הוא בא הביתה והוא מסתכל רק עלייך. או בית מטורף, פנטאוס במנהטן, מה עדיף? מה עדיף? לפעמים את אומרת, יואו, יואו, אני גרה בדירה קטנטנה, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אבל ראית היהלומים הקטנים שמסתובבים לך בבית? יהלומים קטנים שמסתובבים לך בבית, שאת...
כן, אבל אני לא יכול עם סטנד. יש לי הפרעת קשב וריכוז, אני חייב ללכת כל הזמן. לא חשוב. אני אנסה. בטריות צריך, בטריות. לא קשור לבטריות? קשור, נראה לי זה קשור. בוא. אבל אני נהיה צרוד. אני אנסה, טוב, אין ברירה. רגע, או, עובד. זה ייפול. זה ייפול? איך אני אעמוד ככה? טוב, אני אנסה, השם יעזור. זה לא עובד. טוב, צריך ללחוץ על הכפתור. כן, אבל... תגיד להם שינסו להשיג בטריות. איך? אז תחליף לו בטריות. טוב, אני אדבר בלי עד שחליפו בטריות. אני פשוט... אוקיי, שומעים אותי, אני אשתדל לזה. תשמעו צדיקים שלי. החשבון הוא באמת פשוט. אני, אנשים, שלחתי אותם, אתם יודעים כמה אנשים שלחתי עד היום לפסיכולוגים? אלפים, ויכול להיות עשרות אלפים. אני בעצמי עברתי דיכאון בחיים שלי. זה קרה לי פה בניו יורק, הייתי גר בניו יורק במונסי, והרגשתי לא טוב. בקיצור, נכנסתי לסטרס נפשי, ללחץ נפשי. ולצערי הרב, כל מה שאני מדבר בפניכם היה לי את זה. אני אמביציונר, מצד זה להצליח מצד אחד, אבל מצד שני, מאוכזב. וברוך השם, השם עזר לי ונלחמתי על החיים שלי ויצאתי מזה. היום ברוך השם, אני הולך ביום ובאמת משבח לקדוש ברוך הוא. יש לי, אין לי, זה לא משנה. תרמו לי, לא תרמו לי, שטויות והבלים. אני יודע שהקדוש ברוך הוא זנו מפרנס את העולם. כשאנשים שומעים הרצאה שלי ואומרים, הרב יגאל, אתה נפלת בזה, בוא תוציא אותי מזה. ואני שולח ומדבר ואני לא מצליח. אתם יודעים למה אני לא מצליח? כי כשבן אדם שומע אותי, הוא חושב שהרב יגאל יעשה הוקוס פוקוס, תוציא אותי מזה. תוציא אותי מזה. אין, אף אחד בעולם לא יכול להוציא אותך מזה. אם אין, אני לי. אתה רוצה לצאת מזה? קדימה, צא לעבודה. אתה רוצה להיות אדם מוצלח? אני אומר לכם משפט, אני הקטן, יגאל כהן הקטן, אומר לכם דבר אחד, עד גיל 28 לא היה לי אוכל בבית. לא היה לי אוכל בבית. בגיל 28 שיניתי את החיים שלי, ואלוקים לא מחסיר ממני כלום היום. הברכה שלך תלויה בידיים שלך, אחי. הברכה שלך, פרנסה, אני יודע שאומרים אמריקה בסלואו, והנדלן בכך, שטויות, כפירה, כפירה. היהלומים למטה, אחד אומר לי, היהלומים בארץ מת, באמריקה ככה, באודו ככה, סיפורי סבתא. יש אחד שזנו מפרנס את העולם, בורא עולם. בורא עולם. הוא זנו מפרנס את העולם. אצלו אין מיתון, אצלו אין חסרון, אין חוסר, אין שום דבר. אני רוצה לתת לכם עכשיו כמה טיפים, עד שהרמקול ישתבח שמולו יעבוד, למה הקול שלי זה לא קל, לא קל לי. נתן לכם כמה טיפים מפרנסה, אבל בבקשה, אתם צריכים לעשות את העבודה. אתם יוצאים מההרצאה, יש לכם אפשרות להגיד, הייתה הרצאה נחמדה, וכל בסדר, יש לכם אפשרות להגיד, אוקיי, אני לא אשנות את החיים. אני לא הופכת להיות אישה שמחה. או במילים פשוטות, do you feel like a lucky man? כן או לא? lucky man או לא lucky man? הולך לך בחיים? lucky woman? הולך לך בחיים? או שיש כאלה אומרים, אני הולך לי בחיים? אחד פעם דיברתי על, אמר רבי עקיבא, כל מה שהשם עושה בעולם, לטובה הוא עושה. קם לי עוד נודניק באמצע השיעור, אומר לי הרב, אם רבי עקיבא היה רואה את אשתי, לא היה אומר את זה. איזה לקי מן, לקי מן, אתה יודע מה היא עושה לי? אמרתי לו, תגיד תודה שיש לך מישהי שחופר איתך, יש כאלה, אין להם גם מישהי יצעק עליהם. לונגלי, לונגלי, עובד כל היום מסכן, יושב עם גיטרה ושר לעצמו שירי דיכאון. תגיד תודה, יש לך על מי לשיר. טוב, אז אני אתן לכם עכשיו כמה טיפים הכי יקרים, כמה טיפים טובים, פרנסה בשפע. טיפ ראשון, תגיד תודה רבה על כל... אל תהיה בכיין. מחילה. אני חייב לומר את זה בצורה... בכיינים, אאוט. שמעת גברת? קשה לי, קשה לי, קשה לי. הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד מה שהוא אוהב. יש כאלה עוברים להתבכיין. מה שלומך? אתה שואל אותו מה שלומך? סתם, לנימוס. בוא אני אספר לך מה שלומי. יש לי רומטיזם, יש לי... לא התכוונתי, עזוב אותי, מה נפלת עליי?
יש כאלה, אתה יודע, אתה בא הביתה, גברת, בעלך בא הביתה, שלום, מה שלומך? אל תפילי עליו עכשיו את כל החבילה, כואב לי והלך לי, בוא יקי, בוא נשמה תורה, בוא שב תאכל. בסוף היום תכניסי לו את כל מה שצריך להכניס את כל הבלגן, אבל לפחות בכניסה תעשי לו נוח. שאל את עצמך, אני מתבכיין או מודה? ותאמינו לי, נשמות תאורות שלי. תאמינו לי. אני פתחתי, אני לא אני, אני שליח, לפני כמה חודשים, מקום שקוראים לו המסעדה. בבני ברק. ואני רוצה שתבואו פעם אחת, תהיו בארץ, תבואו לראות את המקום הזה. המסעדה הזאת, זה מחלקים ארוחות צהריים לנזקקים. זה נמצא בצומת קוקה קולה. יש שם המסעדה, קוראים לה אלו תימן. לידה, מבנה, שני מבנים לידה, מקום קוראים לו המסעדה. בין שעה אחת לשעה שתיים וחצי, מחלקים שם ארוחת צהריים. ארוחה חמה, בשרית, סלטים, עוף, דגים, משהו כיד המלך. אתם יודעים למה אני רוצה שאני ממליץ לאנשים לבוא לראות את זה? לשבת שם שעה, לראות איך אנשים באים עם ילדים קטנים, כדי שיוכלו אוכל. אתה, אח יקר שלי, לא צריך לאכול ארוחת צהריים על חשבון אחרים. יש לך כסף לאכול ארוחת צהריים. נכון שזה לא הרבה, אבל יש אנשים שאין להם את מה שיש לך. יש אנשים שאין להם כלום בחיים, שאין להם אפילו את היכולת לצאת מהבית שלהם כי הם לא בריאים. אדם שיודע, אישה יקרה, ואני מלמדתי את הבנות שלי. אני בבית שלי לא מרים את הכל על שום דבר. בבית, אני סטלן. צועקים, שוברים, שקט. הכל בסדר. אשתי רוצה את זה, הילדים רוצים את זה, על העיני ועל הרסי. למה? אני יודע. אני יודע שמה שהאשתי מוציאה זה הברכה שלי. וזה אני אדבר עוד מעט על הקמצנות. מה יותר גרוע, קמצן או אני? אתם יודעים כמה אנשים קמצנים יש בכדור הארץ? הוא אוכל מעדן, 7 שקל עולה מעדן בארץ. הוא אוכל מעדן, הוא אומר גנבים. גנבים. חופשי, מה? הוא מדליק מזגן, פה באמריקה זה שטויות חשמל, זה לא הרבה כסף. הוא מתדלק את האוטו שלו, מקלל את ביבי, את שר האוצר, את הסעודים. קמצן, יא ברזל. תיסע, תהנה מהחיים, כל הזמן בדחמה כזה, כל הזמן בדוחק. אחים יקרים שלי, אנחנו היום נלחמים בקמצנות עד שמבערים אותה. לא ראיתי בית שיש בו קמצנות שיש לו שלום בית. אין כזה דבר. אני למה אני מסתכל לגברים? כי בדרך כלל הגבר הוא המשפיע. אני לא יודע אם נשים קמצניות, אני לא כך יודע, לא בקיא בזה, אבל אני מודיע לכם, נשים יקרות, מי שיש לה קמצנות בבית, דקדוקי עניות, אין שם שלום. לא לבזבז יותר מדי. אני אסביר לכם, אני לא יודע אם אני אספיק, אבל לא לבזבז יותר מדי. אבל אם אתה צריך לבזבז, אחי, עם חיוך. כן, אני לא צוחק. ילד שבא לעולם, אתה יודע כמה כסף הוא עולה? בארץ עשו מחקר, כמה כל ילד שבא לעולם מבזבז להורים שלו כסף במשך ימי חייו? הגיעו למסקנה 700,000 עד 800,000 שקל. בערך 250 אלף דולר ילד מבזבז בחיים שלו, האבא והאימא מבזבזים על הילד. עד שהוא מתחתן. עכשיו, סליחה, יכול להיות שבאמריקה זה יותר, אני באמת לא... נכון, יש פה טוישה, נכון, סליחה, אז פה זה יותר. פה זה יותר. רגע, תבינו את הרעיון, אחים יקרים שלי, זה לא הרעיון על המספר. הרעיון הוא פשוט מאוד. אתה תוציא את הכסף הזה מהיד שלך, אחי. אתה תוציא את הטוישן, אתה בחגים, אתה חייב לקנות למתנה לאשתך, אתה חייב לקנות אוכל הביתה, אתה חייב בחיים שלך לעבוד ולהביא כסף, ויבזבזו לך את הכסף חופשי חופשי. השאלה אם תעשה את זה בחיוך או תעשה את זה עם דמעות. תודה רבה, הרב פריאוף היקר, ותשמעו צדיקים שלי. אוי, איזה כיף, השתבח שמו לעד. עכשיו אני מעריך את הרמקול, את המיקרופון, איזה כיף. אחים יקרים ואהובים שלי, גברת יקרה, את יודעת כמה חולצות את תצטרכי לגייס בחיים שלך? כמה כביסה יש לכם נני פה, אני יודע, באמריקה, נני, 3 נני, 4 נני, 5 נני. לא לכולם. את תצטרכי להכין אושפולו, קוסקוס, דגים, מרוקאים, כמה שבתות את תצטרכי לאפות, לבשל. בחיים שלך את תצטרכי לעשות את זה. טונות של אוכל את תצטרכי לבשל בחיים שלך. הבחירה שלך לעשות את זה עם חיוך או בלי חיוך. אחים יקרים, אני בבית שלי לא צועק. אני לא מרים את הכל בבית שלי. דבר אחד. ואני מבקש מכם שגם אתם תקפידו על הילדים שלכם ועל עצמכם. אם הילדה שלי קמה מארוחת שאשתי הכינה,
והיא לא אמרה תודה רבה, אני צועק עליה. בצורה יפה, אבל אני צועק עליה. הילדה שלי לא תקבל ממני כסף. 10 שקלים, היא לא תקבל ממני, אם היא לא תגיד תודה רבה על הכסף. אני לוקח את הבנות שלי לפארק לאומי. טיול, פארק לאומי עושה איתם סיבוב, זה טיול פשוט, ליד הבית. אני חוזר איתם באוטו, אני אומר להם, בנות יקרות, מה אומרים לאבא? אבא, תודה רבה שלקחת אותנו לפארק לאומי. אחים יקרים, נראה לכם, ואם הילדה שלי קיבלה עכשיו מאמא שלה איזושהי מתנה, והיא לא אומרת תודה רבה, אני מרים את הכל. אתם חושבים שאני צריך את התודה רבה שלהם? לא. אשתי צריכה את התודה רבה שלהם? לא. הם צריכות את התודה רבה. ילדה שיודעת להעריך כשהיא גדלה, שיודעת להעריך את הכסף שהיא קיבלה מאבא שלה, כשבעלה יבוא הביתה וייתן לה $100, היא תדע להעריך את בעלה. כן? כשהילדה שלי תדע להעריך את האוכל שאימא שלה נתנה לה, היא תדע להעריך את המתנות שהיא תקבל מבעלה וכן לצד השני. נקודה שתיקחו איתכם הביתה. הקדוש ברוך הוא אוהב אנשים שאומרים תודה, והקדוש ברוך הוא כועס על אנשים שמתבכיינים. נקודה שנייה, אחים יקרים ואהובים שלי, לפרנסה, סגולה לפרנסה. אנחנו אומרים, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. בפסוק הזה יש שמות קודש שמשפיעים על הבן אדם פרנסה בחיים שלו. אני למדתי לפני כמה שנים את חוכמת כף היד. חוכמת כף היד. בכף היד יש לנו את קו החיים, קו הפרנסה, קו הזוגיות. יש הרבה אנשים אומרים לי, הרב, אתה רואה עוד זוגיות בזה או שזה אחרון מה שיש לי עכשיו? יש פה קו, באזור הזה, פה, יש את קו הזוגיות, ויש עוד כמה קווים בפנים שמלמדים על החיים שלנו. אם הייתי מחכה אחרי השיעור ואומר מי רוצה עכשיו שאני אקרא לו בכף היד, כמעט 100% רוצים שאני אקרא להם בכף היד. איך המצב של הכסף, אחי? מה אתה רואה פה? איך הזה? מה המזומנים? תגיד לי בבקשה. אחד, מה, זה, של, זה יד ימין בדרך כלל. מה המצב של החיים? איפה אתה רואה פה? ריחות ימים? אתה רואה אותי פה, השתבר שמו בקווינס, או אני עובר לפלורידה, מיאמי. עזוב אותי כבר, נכון? אחים יקרים שלי ואהובים שלי, אני לא קורא לאף אחד בכף היד. מי שיביא לי את כף היד, אני אגיד לו ככה. מה שיש לכם פה בכף היד, אתם יכולים לשנות הכל. הכל בידיים שלך, מהמילה שלי. מה אתה עושה, ככה אתה תקבל. אני אומר לכם, אני הקטן אומר לכם, הפסים שלכם ביד ישתנו לכם כשאתם תשנו את ה... כל אחד לפי כבודו ומעלתו. נקודה ראשונה, אחים יקרים, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, שם קדוש יש בשם הזה שמוריד שפע על האדם. מיליונים, אחי. אוהד, תחשוב בגדול, לא בקטן. לא, בגדול, אחי. מספרים שאתה לא חולם אפילו, מדמיין. אחים יקרים ואהובים שלי, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לך, תגיד לי, אתה רוצה פותח את ידיך, איך אתה רוצה? איך אתה רוצה את הכסף שלך? בעברות בנקאיות, או שאתה רוצה לעמוד כמו חמור על הדלפה, כל $100, $50, $10, נכון? שאתה רוצה את זה בעברות בנקאיות? תמיד שאתם מתפללים על פרנסה, אחים שלי, תתפללו שהפרנסה תבוא לכם בנחת. לך ב-47, תראה אנשים שיהיו בריאים, אני לא מכיר הרבה פה, אבל סתם ב-47, תראה אנשים רצים, למכור יעלום, למכור פה, למכור חצי נקודה, זה חצי קרת, זה יותר קרת, פחות קרת, צבע כזה, צבע כזה. אתם מבקשים פרנסה מבורא עולם שיבוא בקלות, בנשיקות, בנחת, לא בצער. אבל יש תנאי אחד. תנאי אחד, אחי יקר שלי. אל תהיה קמצן. אני ראיתי אנשים, יש פה באמריקה בני אדם, שיש להם חברות של 200, של 28 מיליארד דולר, ביליון דולר. הבן אדם מתקמצן על נייר טואלט, השתבח שמו לעד, הוא לא יכול לחיות, אין לו חיים. הוא לא יודע לתרום, הוא לא יודע לחיות, הוא אשתו הולכת עם בגדים ב-JCPenney, אני יודע איך קוראים לזה? אג'מן, אג'מן, מה זה אג'מן? הוא יכול לקנות את אג'מן ואת אבא שלו. הוא קונה לאשתו מאג'מן בגדים. אני לא צוחק, הוא יכול לקנות את כל אג'מן, הוא יכול להיכנס לחנות מעביר בכרטיס, יש לו בלק, וויזה בלק, לא יודע איך קוראים לזה, משהו, American Express בלק, נכון? הוא מעביר שם, אם הוא מגייס את האף שלי של האג'מן, הוא מעביר לו כך כל האג'מן עליו. הוא קונה לבגדים איזה, מה אתה עושה בן אדם? אחים יקרים ואהובים שלי, פותח את ידיך, אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אתה פותח או לא פותח? כשאתה נותן, אתה נותן מכל הלב, שתי הבטחות יש של השירות לבן אדם בעולם, שתי הבטחות.
הבטחה ראשונה זה שלום בית. שלום בית, שני הצדדים, גבר ואישה. אל תבואי בטענות, בעלי לא מביא פרנסה. שלום בית יביא לכם אכבר עושר שבעולם. ואברהם, ואדוני בירך את אברהם בכל. אברהם אבינו עליו השלום קיבל הכל, כי הוא ידע לחיות בשלום עם שרה. אתה יודע למה שלום בית, מה זה שלום בית? אני אתן לכם דוגמה, אחים יקרים וההורים שלי. אני יודע שזה לא קל. לפעמים האישה מעצבנת אותך, השתבח שמו לעד, יש גם אם אתה קם בבוקר, היא מסתכלת עליך במבט כזה, היא קמה עצבנית היום עליך, מסתכלת עליך, אתה יודע שאתה אגואיסט. יום אחד אשתי קמה עליי, אני מבזבז על אשתי, השתבח שמו לעד, בלי, כמה היא רוצה. יום אחד היא קמה, מסתכלת עליי, אמרת לי, אתה יודע שאתה קמצן? אני לא נעלב כבר, אתה יודע, אבל אני מנסה להבין באיזה קטע היא תפסה אותי קמצן. אין, זה לא תלוש מהמציאות. היא קמה עצבנית. היא פשוט קמה עצבנית. והיא כל היום עודבת. איפה אתה? איפה אני? לפעמים אני מתקשר אליי באמריקה. איפה אתה? איפה אני? בבני הסוחי גב. איפה אני? באמריקה, בניו יורק, קור כלבים. יש ימים שהיא רודפת אחריך. נכון שזה קורה לכם? זה לא מובן כזה. היא תופסת עליו. בסוף היום היא באה אליך ואומרת לך, בעלי, יש לי יום הולדת. מה אתה קונה לי ליום הולדת? מתאר חבלה, אני קונה להם הולדת. מה, שגעת מוחי, השתבח, שמולעת, חפרתי כל היום. נשמה תאורה שלי, בובילה שלי, תקשיב טוב. אשתי באה אליי לפני איזה חודשיים, לפני החג, אמרה לי, בעלי, אני רוצה שעון. אמרתי לה, איזה שעון את רוצה? רולקס. ברוך השם, אשתי לא הגיעה לשם. אני אומר לה, איזה שעון את רוצה? אומרת לי, מייקל קורס. אתם לא מכירו את מייקל קורס, זה פשוטים. אמרתי לו, מה זה מייקל קורס? לא ידעתי מה, אמר לי, זה שעון, כמה עולה? 800 שקל. אמרתי, השתבח שמול עד, יצאתי בזול. הלכתי לישון בלילה, קמתי בבוקר, אמרתי לה, אשתי יקרה, אני לא קונה לך מייקל קורס. אני קונה לך שעון זהב. מה? כן. זה אותו אשתי, אמרה לי קמצן לפני שבוע? אמרתי לה, אני קונה לך שעון זהב. הפוך על הפוך, אחי! הפוך על הפוך! עכשיו, אני לא פרייר, אני פרסי משני הצדדים, אחי, אני בגנטיקה... תשמעו. אמרתי לה, ואני אומר לכם את האמת, מי שיש לו שכל, גבר שנמצא פה בעולם, מי יש לו שכל בקודקוד, תעשה כמוני, לא יחסר לך כלום. תקשיבו טוב, אחים יקרים ואהובים שלי. אני בבוקר, קם בבוקר, אני חוץ מהאוכל שאני צריך להביא הביתה לילדים שלי, יש לנו 100 אברכים שלומדים תורה אצלנו בכולל. אני צריך כל חודש 100,000 דולר, 100,000 דולר, רק על הבוקר טוב שלי. המסעדה, בניין, עכשיו אנחנו בונים בניין, אני צריך 3 מיליון דולר לבניין. אני קם בבוקר, ואני צועק לקדוש ברוך הוא, תעשו את זה כמוני. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, אבא, אני צריך כסף. אני לא מבקש ממך כסף. אל תעזור לי בכסף, תביא לי כסף כי אני חייב כסף. כי רק אתה יכול להביא לי כסף. אני לא יודע להביא שקל אחד. אם הילדים שלי היו תלויים בי, השם ירחם עליהם. רק הוא יודע להביא לי כסף. אתם יודעים מה קורה למעלה כשאתה מבקש כסף, אחי? כשאת מבקשת כסף מבורא עולם, יש מקטרגים למעלה שבאים לקדוש ברוך הוא ואומרים, הוא לא בסדר, הוא עשה ככה, הוא עשה ככה, לא מגיע לו. ואני רוצה שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם, גם אם לא מגיע לכם. אתה יודע איך הוא יעשה את זה, אחי? כשאתה תיתן לאשתך גם כשלא מגיע לה, אלוקים ייתן לך כשלא מגיע לך. אם אני אבוא לקדוש ברוך הוא ואני אגיד לו, אני רוצה בניין, ואני אומר לכם את האמת, אני באתי משכונת התקווה, ילד, אני מרוד, גדלתי כלום. אבל אני, עכשיו אנחנו מתחילים את הבנייה כבר, התחילו להרוס את המבנה, מתחילים חפירות מחר בבוקר בעזרת השם. אני רוצה שהבית מדרש של יביע עומר בבני ברק, אנשירים, אצלנו תרומות ביביע עומר, זה חי שקלים, משתבח שמו לעד, אם הגענו ל-36, זה הגבי עושה לי ככה עם היד, עשינו את זה, אחי. אני לא צוחק איתכם, תפרנים אחי, תפרנים לגמרי. אנשים לומדים תורה שם, אין שם אנשים עשירים. אבל אני רוצה שהבית מדרש שלי יהיה יפה. שלי, זה לא שלי, חס ושלום, השם ירחם עליי, זה של השם יתברך, אני סך הכל
זבוב קטן. אבל שהבית מדרש יהיה יפה, אחים, לא פחות מזה. כלומר, האבנים הכי יפות, האבן ירושלמית הכי יפה, השיש הכי יפה, הארון הכי יפה, כי זה בית של השם, ואני בטוח ב-100% שזה יקרה, כי זה לא תלוי בי, זה לא מגיע לי. אם אני אעמוד לבורא עולם ואני אגיד לו, אני רוצה 4 מיליון דולר לבניין, שיהיה בניין יפה, שיהיה בית כנסת, שיהיה כיף לבוא אליו. ויש לי, אנחנו נעשה שם חדרי אירוח, שכל מי שרוצה לבוא לשבת, וככה אנחנו מתכוונים לעשות, לקרב את עם ישראל. כל שבת סמינר, כל החילונים, מאות אלפים של חילונים ששומעים שיעורי תורה, רוצים לשמור שבת, אין להם איפה ללכת, יהיה להם בית אצלנו. וכשאני פושט יד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה שתעשם תעשו את זה. אני פושט יד לקדוש ברוך הוא ואומר לו, תן לי, אז לפעמים לא מגיע לי, יכול להיות שאף פעם לא מגיע לי. כי אני לא הכי מושלם, כי אני עושה טעויות, כי אני לא יודע איזה מזל נולדתי, אני לא יודע מה כתוב לי בקו, אני לא מסתכל על הקו שלי אפילו. אבל אני אומר לבורא עולם, אני נותן גם כשלא מגיע לבן אדם מצד השני. אני נותן ואני נותן את זה בכיף, אתה תיתן לי גם כשלא מגיע לי. יש בני אדם שדופקים לי בדלת במשרד, אחים יקרים, הרב אני רוצה צדקה, אני נותן לו 50 שקל. אני לא עשיר, זה, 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 זה הסכום שאני יכול לתת. הוא אומר לי, לא, אני רוצה 100. אני רוצה 100. יש לי ניסיון באותו רגע. להעיף אותו מכל המדרגות, או לתת לו את 100. אני מוציא את הארנק ונותן לו 100, והוא בא שבוע הבא ומבקש עוד פעם 100. כל שבוע הוא בא ומבקש 100, ובראש חודש הוא בא ומבקש 100, ובחגים הוא מבקש 200. ודופקים לי בדלת, הרבה אנשים. כשאנשים דופקים לי בדלת, פותחים את הדלת, אם לא 100. הרב יגאל, אתה יכול להיות אבא שלי? ככה. ואשתי שתהיה בריאה, סובלת את כולם. אנשים לא נורמליים, לא נורמליים. יש לי שכנים, מה זה מתוקים? הולך מישהו ברחוב, איפה הרב יגאל? הם לוקחים אותו עד לבית. כאילו, נשמה, מה, אתה לא רואה שבן אדם שרוד, מה אתה מביא אותו להביתה? אבל הוא מביא לך, הרב יגאל, אני הבאתי אותו. איפה השכל שלך, אתה לא רואה, עכשיו איפה, מה אני אעשה איתו? זה בן אדם שצריך טיפול, אני לא יכול לטפל בו. אבל לא משנה, גם זה השתבח שמולד, שתמיד נעסוק בדברים טובים. אחים יקרים ואהובים שלי, שתי הבטחות יש לכם של פרנסה בעולם הזה. שתי הבטחות שלא יחסר לכם כסף בחיים שלכם. א', שלום בית. שלום בית זה לא שקט בבית. יש לנו הסכם שלום עם מצרים, נכון? יש שקט, אנחנו אוהבים אותם או לא אוהבים אותם? לא. יש נשים אומרות, כל עוד יש שקט בבית, תעזוב אותי. שיעשה, ילך לשיעורי תורה, ילך לשחק כדורגל, מה שהוא רוצה רק שיהיה שקט. לא. אחד, אהבה ואחווה, שלום ורעות. אהבה ואחווה, שלום ורעות. גברת יקרה, אני דיברתי על הגברים. אתה גבר יקר, תצטרך לבזבז, אני אסיים רגע את הגברים, אני אעבור לנשים. אני מבטיח לכם, לא אני מבטיח את זה. כל מה שאתה נותן בבית שלך, אם אתה תיתן בלב שמח, יחזור לך פי אלף. תיתן בלב אוהב, אחי. כסף בא, כסף הולך, בורא עולם יכול לפתוח לך, אתה לא מבין את המספרים. הלב שלך צריך להיות זהב. הלב שלך צריך להיות לב שנותן באהבה, אחי. ואת גברת יקרה, עשיתי לכם עבודה קשה עכשיו, לא קל, אבל תדעי לך, אישה שרוצה, כל אישה בעולם רוצה שבעלה יכבד אותה. כל אישה רוצה שבעלה יכבד אותה. הנה, היא מסתכלת עליו, אומר לו, תשמע טוב, תקשיב טוב. אסור לעשות את זה, הוא אחרי זה לא יקשיב לי. אישה תקשיב מה הרב אומר לנשים, וגבר יקשיב מה הרב אומר לגברים. אישה שרוצה כבוד מבעלה, יש רק דבר אחד בעולם שיכול לגרום לזה לקרות. תתני לו כבוד, תקבלי כבוד. אין מה לעשות. בעל אוהב כבוד, הוא נכנס הביתה, תעמדי על הרגליים, תגידי לו, בעלי, עטר את ראשי, כנס מהמילה שלי. את רוצה בכלל שיקח אותך לטיולים בפלורידה קרוזים? תגידי לו, בעלי היקר, בזמן האחרון יהיה את השרירי, כל כולך מוצק, שרירים. תקשיבי טוב, את יודעת מה קורה 5 דקות אחרי זה? 5 דקות אחרי שאמרת לו שנהיה שרירי, הוא הולך בבית ככה. הוא הולך למראה, הוא מסתכל במראה ואומר, סוף סוף היא קלטה את הפוטנציאל שלי. מה אכפת לנו לתת כבוד? עולה לך כסף גברת לתת כבוד לבעלך? את מבשלת אוכל ביום שישי. יום שישי קצר, 4:30 שבת, השתבח שמו לעד. אז בהתחלה את אומרת, ילדים בואו תעזרו לאמא, בעלך בואו תעזור לאשתך. ואת פתאום קולטת אותו בנחירות לכבוד שבת, הוא הולך לישון לכבוד שבת.
ואת נשארת במטבח שלך לבד, על הרגליים משתבח שמולד, אופה, מבשלת, מכינה, לבד, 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 לבד. אני, חמש בנות שלי, אתם יודעות מה אני מברך אותם כל יום שישי? מה שאבא מברך את הבת שלו, בברכה הכי טובה שאני יכול, לברך את בת ישראל. שיהיה לך בעל טוב, שיהיה לך ילדים טובים, שתהיה לך במילה אחת, משפחה. כשאת מגייסת את החולצה, את אומרת, מגיע לו שאני אגייס לו? או את אומרת לו, קמצן לא מגיע לו שאני אגייס לו כלום. מכל הלב ולא מכל הלב. את מנקה את הכיסא של בעלך, את מסדרת לו את הסדין לפני שהוא בא לישון, שבעלך בא לישון. את אומרת, כפרה על הבעל המתוק הזה, אני אעשה לו איזה מעומק הלב, הלב שלי פתוח לתת. זה רק מישהו אחד בעולם יודע, זה את והוא למעלה בשמיים, זהו. זה לא איזה אוכל מכינים, זה לא איזה דברים את עושה בשביל הילדים שלך, זה איך הלב שלך מכין את זה. והבחירה היא שלנו, לעשות את זה מכל הלב, או לעשות את זה חס ושלום בחצי, בחצי לב. והדבר השני של הבטחה שנייה של השירות, וזה שלום בית, אחי, זה מלחמה, כן. ולאהוב, גם כשלא בא לך לאהוב, ולדעת לוותר. אני חייב להגיד לכם את זה, הרבה פעמים יש טעויות בבית, הבעל עושה טעות. אשתך עשתה טעות. הוא שכח את היום הולדת שלך. הוא שכח את יום הנישואין. אמריקה השתבח שמונעת כל הזמן חגים. ולנטיין דיי, טנקס גיבינג דיי, דיי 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 דיי. לא יודע, השתבח שמונעת בארץ עד שיש לך איזה חג פעם בשישה חודשים. הוא שכח את הוולנטיין דיי זה, ואני יודע, ואת זה. עשה טעות גברת, יש לך שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, להראות לו השתבח מאיזה עץ עושים גיטרה. וואו, וואו, וואו. להראות לו משהו, אני אראה לו, אני אחנך אותו. אותו דבר אתה, מאמי, להגיע יום הדין, יום הדין הגדול והנורא. היום שמגיע החשבון של הקרדיט קארד. ופתאום אתה מגלה מה שאשתך חגיגה. איזה, למה היה לה מצב רוח כל החודש? לא הבנת למה. ואז אתה מגלה בדרך הקרדיט קארד מה קרה שם, אחי. אני ראיתי את זה, אחים יקרים ואהובים שלי. ראיתי את זה בזעת הפך תאכל לחם, נשמות טהורות שלי. אני קורא לו משוגע, חסר שכל, צועק, מבזה אותה, מקלל אותה. אתה לא מבין שעכשיו אתה בעצם גוזר על עצמך איך שאתה מתנהג אליה, ככה אלוקים מתנהג אליך. היא עשתה טעות, גייצה יותר ממה שהייתה אמורה לגייס, מקבל את זה. ולפעמים היא עושה טעויות כאלה, כן. איך אתה מגיב? איך אתה מגיב? יש כאלה מגיבים, אני אחנך אותה. אני אחנך אותה. והוא בא אליי ואומר לי, הרב, אתה לא מבין מה היא עשתה לי. רק תרשה לי פעם אחת לצאת עליה. פעם אחת אני אראה לה. אני אומר לו, נשמה תורה, לך תראה לה מה זה. לך, נשמה, מה מילה שלי? תהיה גבר, תראה לה מה זה. אבל כשאתה תעשה טעות, אלוקים גם לך יראה מה זה. אתה גיבור, נשמה? אני לא גיבור. אני פרייר. אני גדלתי בשכונת התקווה. בשכונה לימדו אותנו דבר אחד, אל תהיה בחיים, אל תהיה פרייר. והיום אני פרייר אחד גדול, כן? אני פרייר אחד גדול שעקצו אותי, בהרבה כסף עקצו אותי. שתקתי, הבלגתי. אנשים חייבים לי כסף, בשבילי הרבה כסף. לא מילה לא אמרתי להם. פגעו בי, שתקתי. אתם יודעים למה שתקתי? סיבה אחת. שאם אני אעשה טעות מול אבא שבשמיים, אני אגיד לו, ריבונו של עולם, אני שתקתי, גם אתה תוותר לי. אתם רוצים רחמים בחיים שלכם? אתה רוצה רחמים, אחי? ואותו בן אדם שצעק על אשתו שהגיע בי, התארחתי אצלו בבית. הוא לא התבייש לצעוק עליה לידי. הוא לא התבייש לצעוק עליה לידי, אחי. אותו בן אדם שבא, אין לו רגע אחד של שקט בחיים שלו. אלוקים נותן לו בעיטה אחרי בעיטה, מכה אחר... סליחה שאני אומר את זה, זה לא נעים לי. ותאמין לי, אני אוהב אותו אהבת נפש, ואני רוצה שהחיים שלו יהיו טובים, הוא לא מקשיב לי. תפסיק לצעוק, תפסיק לבזות אותה. כפרה עליך $1,000, הוא יכול לקנות, יש לו הרבה כסף. אבל אין לו רגע אחד של נחת בחיים. אתם רוצים נחת? תעשו נחת. כלומר, הילדים שלך, בתור אימא, הילדים עושים טעויות בבית. אני תמיד אומר לנשים שצועקות בבית, גברת, את צועקת? את יכולה לצעוק, זו בחירה חופשית שלך. אבל כשאת תעשי טעות, אלוקים יראה לך את זה גם כן באותה דרך. תעשי את זה בדרך של אהבה. וזה מה שצריך לנצח אצלנו בבית, אהבה. אהבה, באמת, השתבח שמולד, זה לא משחיים שלכם ירוץ לאותו דבר.
אז זו הנקודה הראשונה, שנייה, ראשונה, סליחה, שלישית. שלום בית, שלום בית, אבל יחד עם השלום בית גם, מעשר כספים. מה זה מעשר כספים? עשר תעשר בשביל שתתעשר. המקום היחיד בעולם שמותר לבחון את הקדוש ברוך הוא, זה במעשר כספים. מה זה מעשר כספים? מותר לך לבחון את בורא עולם, לתת מעשר ולבחון אם הוא עושה אותך עשיר. זה אחד הדבר היחיד בתורה שמותר לבחון את הקדוש ברוך הוא. ולמה זה אחים יקרים? למה מותר לבחון את הקדוש ברוך הוא? אתה מרוויח 100,000 דולר בשנה. דוגמה. 100,000 דולר בשנה. 100,000 דולר אתה מרוויח. אם אתה לוקח 10% ונותן אותם למסכנים, דרך אגב, אתם יודעים למה השם עשה מסכנים? כואב לי הלב להגיד את זה. חתולים בבני ברק אוכלים בשר חלק בית יוסף, אוכלים דגים מרוקאים, גפילטה פיש, ג'חנונים. נער ראיתי חתול, אני, לא תראו חתול רעב. לא תראו חתול רעב. כמה עכברים יש בקווינס? הרבה, נכון? לא יודע, הרבה? ראית פעם חתול עכבר, אומר לך, תן לי אוכל, אני רעב. יש להם, יש ג'וקים, יש להם אוכל. דגים, יש להם אוכל. חיות, יש להם אוכל. ודווקא בני אדם, עניים, אין להם מה לאכול. חשבתם על זה? למה אלוקים עשה עניים? למה אלוקים עשה אנשים לא יהיו צלחים, שלא יכולים להביא אוכל הביתה? התשובה היא פשוטה. אלוקים עשה את זה כדי שאנחנו נוכל לתת להם. אתה רואה בן אדם שלא מצליח לפרנס את הילדים שלו, אתה אומר, ריבונו של עולם, לך לעבוד, למה אתה לא מביא פרנסה? הוא לא מצליח. אלוקים עשה את זה כדי שאני ואתה, אוהד היקרים, נוכל לתת. אתה יודע מה קורה שאתה נותן? 10%? אלוקים נהיה שותף שלך. כי אם אתה תרוויח חודש הבא יותר, מי ירוויח מזה? העניים. אל תכניסו כסף הביתה אם לא נתתם לקדוש ברוך הוא את החלק שלו. תכניסו אותו שותף איתכם. ואני ראיתי בחיים שלי אנשים שהיד שלהם פתוחה. אתם יודעים מה זה יד? חוק שילוב המים? ברז שאתה סוגר, המים למעלה עדיין קיימים, אבל הם לא יורדים כי סגרת. כשאתה פותח את הברז, המים זורמים. אם היד שלך משחררת, הקדוש ברוך הוא פותח את הסתימות גם מלמעלה. אבל אם היד שלך עוצרת, הקדוש ברוך הוא סוגר את הסתימות למעלה. תמיד תהיו מהנותנים. אתה לא חייב לתת הרבה כסף, אבל תהיה נותן. אתה רואה בן אדם עני ברחוב, אם יש לך אפשרות לתת, תן לו, אחי. כי כשנותן לו, אתה פותח את הצינור מול הקדוש ברוך הוא. בנתינה שלנו, נשים יש להם את זה, ברוך השם, כי הן קשורות לקדוש ברוך הוא. תמיד תדאגי שבבית שלך נכנס כסף, אני לארנק שלי לא נכנס כסף בלי שאני נותן את החלק. בארנק שלי יש רק כסף שיש בו את בורא עולם. וברוך השם, מאז שלפני הרבה שנים נתתי, מהרגע הראשון ברוך אלוקים לא מחסים ממני כלום. דבר אחרון לכם יקרים והאהובים שלי. אתם עייפים כבר? לא. עוד דבר אחד. דבר אחד. שיכול לקרוע את השמיים. ואני הקטן עומד פה ואומר לכם, אם אתם רוצים משהו באמת, תקבלו אותו. מבטיח לכם. למה הקדוש ברוך הוא רוצה שנתפלל אליו? מה, הוא לא יודע מה אנחנו צריכים? אני בטוח שיש פה בחורות רווקות. לא יודע כמה, אבל יש פה. יש פה נשים שרוצות עוד ילדים. אני רוצה בן. אני אבו אל בנת. רוצה בן, לפחות אחד, תן לי אחד, שחרר את הלחצים בבית, אתה יודע. אני חייב להגיד לכם משהו. אני חייב להגיד לכם משהו. אשתי, שתהיה בריאה, בדרך כלל כל אנשים, בשעה 2 בלילה נהיית לי פילוסופית. יש לה שאלות כאלה, ב-2 בלילה למיטה. אני קרוע, אני רוצה עכשיו שיחה עמוקה עם הכרית שלי, ופתאום אומרת לי, יגלי, יש לי שאלה אליך. בשעות האלה, כאילו, לא, אתם לא מוצאות שעות יותר סבירות. טוב, כן אשתי, מה השאלה? ואז אני אומר, היא אומרת לי, תגיד לי, אתה לא מאוכזב? וזו שאלה שאני עכשיו רוצה שכולכם תקשיבו לטוב, כי יש בה נקודה אצל כל אחד מכם גם. אני שואל אותה, למה שאני אהיה מאוכזב? היא אומרת לי, 25 שנים אתה מתפלל לבורא עולם שיביא לך בן, והוא לא נתן לך, אתה לא מאוכזב? זה כמו שנקרא סתירה, בום, בפרצוף. 2 בלילה, עכשיו מה אני אענה לה? מי יכול לעזור לי? אני רוצה אבל תשובה
אז היא שאלה אותי את השאלה הזו הרבה פעמים, במשך 25 שנים, וכל פעם סיבנתי אותה. לא, ברוך השם, תראי איזה בנות מתוקות, ללילים, ללילם, ללילם. אבל לפני כיפור, אלוקים נתן לי תשובה אמיתית. אתם מבינים את השאלה אחריכם שלי? מבין, נכון? תשמע, אתה בוכה הרבה, אני מוריד דמעות הרבה, אני בחור רגיש. אני מוריד דמעות בתפילה לבורא עולם, תן לי בן. עכשיו, אני באמת לא צריך את הבן ששחק איתו גוגויים או כדורגל. ברוך השם, כדורגל יש לי מספיק אנשים ששחק איתם. אני רוצה בן ללמד אותו תורה. זה מה שאני רוצה, ללמד אותו שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, לשלוח אותו לתלמוד תורה, ללמוד איתו גמרא, ללמד אותו להיות רב. אם אני, אם יהיה, יהיה, לא יהיה, לא יהיה, אבל לפחות שיהיה לי את האפשרות הזאת. זה הסיבה שאני רוצה בן. תקשיבו, אחים יקרים, בורא עולם נתן לי תשובה, ואני רוצה שתיקחו את זה גם אליכם. אמרתי לה, אשתי היקרה, יש לי לא בן אחד, יש לי, ברוך השם, אלפים של בנים. אמרתי לה, אני יגאל כהן, ילד עם הפרעת קשב וריכוז, נולדתי אפס, ואני עדיין אפס. זכיתי ששומעים אותי יהודים וחוזרים בתשובה שהם כמו הבנים שלי. בן בשר ודם אלוקים לא נתן לי. אבל הוא נתן לי כל כך הרבה בנים ובנות ששומעים, והגמרא אומרת, כל המלמד את בן חברו תורה, מלמד עליו כאילו ילדו, הם הבנים שלי. זכיתי שיש לי, ברוך השם, להיות שותף במאה אברכים. לפעמים את מבקשת מהקדוש ברוך הוא איזה דבר מסוים, והקדוש ברוך הוא אומר לך, תפתחי רק אתה, תעשי את זה רחב יותר. ואז תראי שבעצם יש לך כל כך הרבה. וכשאני אומר את זה לאשתי, עולה לך חיוך על השפתיים, כי אני אומר, זה הבנים שלך באותה מידה בדיוק. כי בזכותך אני נמצא פה, אם עכשיו אני באמריקה, אם היא לא הייתה נותנת לי ללכת, אתם מבינים שלא הייתי מגיע לפה. לפעמים אתה מתלונן, וואלה, בורא עולם, לא נתת לי, כן נתת לי, אומר לך, בורא עולם, פתח את העיניים שלך, יא קמצן. תראה כמה קיבלת מצד אחר. וזו מתנה, אתם באים לשמוע אותי, אני, מי אני בכלל שאתם תבואו לשמוע אותי? אחים יקרים ואהובים שלי, למה צריך להתפלל? מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע את הכתובת שלי? למה אנחנו צריכים להתפלל אליו? הרי הוא יודע בדיוק מה אנחנו צריכים. תראו לכם, הבת הקטנה שלי, יש לי ילדה קטנה, קיבלתי מתנה, הקטנה שלי היא בונבון, היא שמנמנה כזו, היא נחיה עם כאלה, היא רצה לנחיה עם רצות איתה ביחד, כזה בונבונה כזאת. ותמיד באה אליי עם החיים השמנות שלה, אני לא יכול עליה. תראו לכם שהקטנה שלי באה אליי, קוראים לה הדסה. אומרת לי, אבא, אני רוצה ארטיק. כמה עולה ארטיק? 10 שקלים. תראו לכם שאני אומר לה הדסה, תתחנני. אבא, אני רוצה ארטיק. תורידי דמעות. אבא, אני רוצה. תרדי על הרצפה. מה הייתם אומרים? זה דיווני רציני, מה שלך אתה? אתה רוצה לתת לה ארטיק? תן לה ארטיק. אתה לא רוצה לתת? מה אתה משגע את הילדה? אני עכשיו אומר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה 4 מיליון דולר לבנות את יביע עומר. מה אומר לי הקדוש ברוך הוא? תתחנן יגאל, שהרדימה לא ננעלו, תוריד דמעות. למה הוא רוצה שאני אוריד דמעות? אמרתם את השאלה? הוא יודע את המספר חשבון שלך. הוא יודע. הוא יודע מה כואב לך. למה הוא רוצה שאני אתפלל? אחים יקרים ואהובים שלי, אם תבינו את הנקודה הזו, אתם תקראו את השמיים בתפילות שלכם. הוא רוצה שתתפלל כדי שתיכנע, כדי שתשבור את האגו שלך. האגו זה האויב מספר אחד של האדם. כשאתה עומד בתפילה מול הקדוש ברוך הוא, אומר לך הקדוש ברוך הוא, תתחנן, תוריד דמעות. אתה יודע למה תוריד דמעות? כי כשאתה מוריד דמעות אתה מבין, זה לא בידיים שלי. זה לא בידיים שלי. אף אחד מכאן, מי שנמצא בחדר הזה ומכל העולם, דולר לא יכול להרוויח. רק אחד יכול לתת לך את הכסף. כשאלוקים אומר לך, תתפלל אליי, יועד, הוא אומר לך, תבין איפה אתה עומד, וכשאתה תבין מה, איפה אתה עומד, כלומר, אתה תבין שאתה לא יכול, והוא יכול, תתחנן אליו, הוא יפתח לך. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, אתה יודע למי הוא פותח, אחי? בא לי בן אדם, אומר לי, הרב, כתוב פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, למה לי הוא נותן אוכל? שאלה קשה. אתה יודעים מה אמרתי לו? תסתכל פסוק לפני כן. אין אכול אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו. מי שהעיניים שלו נושאות לבורא עולם, הוא חייב לתת לו אוכל.
נשמות תאורות שלי, אני קם בבוקר, יש לי 5 בנות. אני לא בן אדם שיודע להרוויח כסף. מציעים לי הרבה כסף. תהיה רב פה, תהיה רב במיאמי, תהיה רב פה, משכורות 300,000 דולר לשנה. זה פי 4 ממה שאני מקבל בארץ. יותר, פי יותר מ4. ואני בארץ יכול לעשות כסף, הרב דוד פריאוף יודע. תבוא לפה, הוא אומר לי, תבוא לרצה לתת לך כסף, לא בא. לא מעניין אותי. וברוך השם, פעם אחת לא הכרנו משכורות ביביע עומר, 100,000 דולר כל חודש. אני יושבתי באילטון, הזמינו אותי לשבע ברכות באילטון. ישב פה מיליארדר לידי, מיליארדר, ביליונר, אמיתי. פה ביליונר ולידו מולטי מיליונר. 3 אנשים. המיליארדר שם על היד, אומר לי, הרב יגאל, אני מת עליך. רציתי להגיד לו, אל תמות, תביא רק כמה צ'קים, זה בסדר, מה אתה מת עליי, אל תחיה. המיליארדר הזה אומר לי, הרב יגאל, אשתי לא הולכת לישון בלילה בלי שהיא שומעת השיעורים שלך. אמרתי, חבל, אשתך לא כתבה לי גם איזה כמה... דולר אחד לא קיבלתי. לא, אין, לא יודע לעשות את זה, אחי. אין לי את זה. הסתבך והתעלה שמולד, אבל אני קם בבוקר ובא לאבא שבשמיים, כמו ילד קטן שאין לו מה לאכול. אל תבוא כמו טווס לאבא. תבוא מלמטה, אחי. פותח את ידיך, זה, אני לא יכול להביא דולר. יש לי משרד במנהטן, אבל אני לא יודע להביא דולר. יש לי ויש לי, אני לא יודע להביא דולר. פותח את ידיך, אבא, לשם השמיים, ומשביע לכל חי רצון. אם אתה בא לקדוש ברוך הוא מלמטה, הוא חייב לתת לך. אני הקטן אספר לכם משהו אחר, שלא, שתדעו, זה לא גאווה, אני לא מספר את זה במקום גבוה. לפני 8 חודשים קנינו שטח ליביע עומר שאנחנו בונים עליו, פחות או יותר כמעט כמו השטח הזה, ממש מאוד דומה. ב-13.5 מיליון שקל. 13.5 מיליון שקל, לקחתי 5 מיליון משכנתה. 8 חודשים עברו. לפני שטסתי לפה, העברנו את ה-5 מיליון, שילמנו את כל הכסף. אתם שואלים אותי, מאיפה הגיע 13.5 מיליון? לא יודע. ואני אומר לכם את זה במקום הכי נמוך בעולם, אני לא יודע, אני רק יודע דבר אחד, שכל בוקר אני בוכה לקדוש ברוך הוא, תן לי אוכל. אני פושט לו יד. הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יכול לתת לך הכל, הוא יכול להפוך אותך למיליארדר הכי גדול עלי אדמות שהיה ויהיה אי פעם. אין לו בעיה לתת כסף. יש לו בעיה עם האגו שלנו, שאם אני ארוויח 100 דולר, אני ארגיש שאני הבאתי את ה-100 דולר. אם אתה תצליח להביא 100 דולר הביתה, אח יקר שלי, השם נתן לי את הכסף. השם נתן לי את הכסף, אלוקים ישיר לשפוך עליך. הייתי במיאמי, והנה עכשיו שאלה אחרונה שאני שואל אתכם. אני עכשיו אברך אתכם ברכה, תחזיקו חזק, אולי תתקיים, מי יודע. מי שברך אבותינו הקדושים הטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, יוסף, אהרון, דוד ושלמה. הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה שנמצא פה. שהיום בלילה יעבור לכם לחשבון הבנק של כל אחד ואחת מכם, 3 מיליארד דולר מזומן. או, זה אמן טוב. במיאמי היו רדומים. יש כאלה... וגם יברך אתכם באריכות ימים, בבריאות ושלווה, בפרנסה טובה ושלום בית אמיתי, ושתתרמו, תמיד יהיה לכם יד נותנת לאחרים. יש כאלה שהברכה לא תתפוס אצלהם. מי זה? לאלו שיש שאלות. בא לי אחד אחרי הרצאה, אומר לי, הרב, איך יעבור לי לחשבון הבנק והבנקים סגורים עכשיו? אמרתי לו, נשמה, אצלך לא יעבור, אין לך מה לדאוג, הכסף אליך לא יעבור. לא, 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 מה אתה אומר? אמרתי לו, אין לך אמונה בלירה. מה, אתה עושה חשבונות של בורא עולם? לילה, חושך, מה, אתה שואל שאלות על הקדוש ברוך הוא? אתה ראית פעם, שאלת איך השמש עולה? עולה, נכון? אל תשאל שאלות על הקדוש ברוך הוא, בחיים שלכם. אם אפילו חתול יברך אתכם, לא משנה מי יברך אתכם, תגיד אמן, כן יהי רצון, ותלך לבדוק בבנק אם נכנס הכסף. אני לא צוחק איתכם. בבא סאלי, כשמישהו בא לקבל ממנו ברכה, שואל אותו קודם כל, אמונה יש לך? אין לך אמונה, לך הביתה, חבל על הברכה. אמונה, 3 מיליארד בבוקר, אל תשכחו איזה רב בירך אתכם, שיהיה מעשרות בעזרת השם, לא, לא, לא. תשמעו צדיקים שלי. למה סיפרתי לכם את הסיפור הזה? שכחתי, זה הפרעת קשב וריכוז, אני לא תמיד מחבר. תעזור לי, למה סיפרתי את הסיפור הזה? מה סיפרתי בכלל בערך שם? כן, אבל מה הייתה זה? לא, מה סיפרתי לכם עכשיו? נו, מה סיפרתי עכשיו? שהכל מעיתוי צורתי.
לברכה, נו עכשיו, שכחתי כבר את הברכה של ה$3 מיליארד, ידעתי לכם כזאת ברכה, הייתם צריכים להגיד לי וכן למור, לא אמרתם כלום, לא חשוב. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, אמיתי, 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 כל הבחורים הצעירים האלה שיושבים פה עכשיו, אם בעזרת השם מחר בבוקר אתם נכנסים לחשבון הבנק ורואים שיש $3 מיליארד בחשבון הבנק, אה? תורם לישיבה, כולם באים לבני ברק. אבל באמת פעם הבאה שאני אבוא לקווינס ואתם יושבים עכשיו על רולס רויס בהזמנה, זה למבורגיני מטורפת ויש לכם מטוס פרטי כמובן והשתבח שמולה, תגידו את האמת ואתם תראו שלט קטן, הרב יגאל כהן מגיע לשיעור בבית כנסת בית אל בקווינס של הרב נזירוב, אתם תבואו לשיעור שלי עם $3 מיליארד או לא? אני רוצה להגיד לכם, קצת לאכזב אתכם, כנראה שלא. אתם תהיו too busy, מאמי, לא שלי. אתה עסוק, busy, איפה תשים את הכסף? אתה תהיה מן טיסה לאיים הקריביים, לקנות עוד איזה בניין במנהטן. אם אתם, תקשיבו טוב. האמת, אמרתי את זה במיימי, אחד, תראו משהו מדהים, אחד בא אליי, אומר לי, הרב, השיעור הזה דיברת רק עליי. אמרתי לו, אני לא מכיר אותך, כאילו, אומר לי הרב, אני זכיתי ב$2 מיליון בקזינו בלאס וגאס. חשבתי, הוא לא 100, אתה יודע, פגשתי הרבה אנשים, בא לי אחד, אומר לי הרב, אני המשיח. אמרתי לו, תחכה בתור, יש הרבה לפניך, אתה יודע כמה משיח פגשתי בחיים? יש הרבה אנשים קוקו, עכשיו, אני לא יודע מי שבא לבקש מלדבר איתי אם הוא 100 או לא 100. אומר לי, זכיתי, פתאום חבר שלי אומר לי, כן, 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 הוא זכה $2 מיליון, הוא שם $5 בפוקר בלאס וגאס. $5, שם, בלק ג'ק, בלק בלק, אני לא יודע מה משחק שם, וזה, אי אפשר? טוב, אחרי השיעור אני אשלח מישהו שיסביר לך, אני באמת לא מבין בזה. אז מה זה, יש משהו אחר, נו, אפג'אב, לא יודע איך קוראים, מה אמר לי? ג'קפאט, ג'קפאט, מה זה ג'קפאט? וואלה, אני לא יודע, אני לא מבין בזה. לא משנה, אחרי זה, עכשיו בטח אתם אומרים, יאללה, ניסה לווגאס, אולי גם נעשה, אני לא צריך לנסוע לווגאס. שמה ניסוע, לא חבל לכרטיס טיסה? וגם יש שם עיר החטאים, משתבח שמו לעד. לא צריך לנסוע לווגאס, ברור להם יודע את החשבון בנק שלך, יכול לשלח אותך $2 מיליון עד עכשיו. אמר לה, שיחק אותה, אמר לי, תראה, אני קיבלתי $2 מיליון ובאתי לשיעור שלך, אתה רואה? יפה. אחים יקרים שלי, כשאתם תהיו עשירים גדולים, בעזרת השם, אל תשכחו מאיפה באתם. תזכרו, תמיד נשאר בעלי מידת ענווה. פשוט, אחי, נשמות טהורות שלי, אני רואה את זה ואני מתבייש. בתי כנסת של עשירים, אבל הטייקונים הגדולים, הרב נכנס, הוא מסתובב, הוא עושה ככה והולך. אתה לא מתבייש? אבל הוא בא לבקש כסף, נו, אז מה הוא בא לבקש כסף? הרב, תלך, תנשק לו את היד. למה, אני קיבלת כמה שקלים מבורא עולם, כמה דולרים, האף שלך עלה למעלה? זה כואב לי הלב לראות את זה. אנשים יקרים, אחים יקרים שלי, אני גם, נהיית הרב חשוב, אז מה? אז מה, אני לא אגיד לבן אדם שלום ברחוב? מי אני בכלל? מי אני שאני מלמד למה? מאיפה באתי? בשר ודם ולעפר נשוב, מעפר באנו ולעפר נשוב. תיזהרו נשמות טהורות שלי, תמיד שאלוקים יברך אתכם וייתן לכם. רב נכנס, ולפעמים אני יודע זה לא נעים, מובקש צדקה. לך תנשק לו את היד, תיתן לו אפילו $5, כמה שיש לך. אל תסתובב. או שתצעק עליו, תלך, תבוא מחר, חס ושלום. השיר ידבר עזות, תחנונים ידבר רש. מידת הענווה, האדם הגדול ביותר בהיסטוריה, משה רבנו. אם אתה יהיה לך, תתפלל לקדוש ברוך הוא בענווה, אתה תקרש את השמיים כמו משה רבנו. הדבר האחרון, אחים יקרים שלי, אני קודם כל רוצה להודות לרב נזירוב היקר, ולברך אותו באריכות ימים. ויש לי בקשה קטנה. יש לי בקשה קטנה. אני עובד מאוד קשה. ואני רוצה להציע לכם להיות שותפים שלי. ביקשו ממני גם להכניס, לחשיבות להוציא ילדים מפאבליק סקול, להכניס אותם לבית ספר יהודי. יש פה את הרב יניב, ארגון חזק, הארגון הזה. שהיהודי הזה, היקר הזה והמתוק הזה, באמת באמת אוהב את השם ואוהב את עם ישראל. תמיד כשאנחנו מגיעים לפה, הוא הראשון לארגן שיעורים, והוא ארגן את השיעור הזה. והוא עוזר, אני יודע שזה עולה הרבה כסף לצערי הרב, הבית ספר פה. אבל הרב, הוא יהפוך את העולם בשבילכם, למי שרוצה. איפה הוא יניב? שיראה לנו, שנדע למי לגשת. איפה יניב? הרב יניב היקר והאהוב, הנה, זה היהודי שעומד בחוץ. יהודי מזכה הרבים, אוהב השם אמיתי, אוהב ישראל. מי שרוצה, יש לו ילדים ורוצה להוציא אותם מפאבליק סקול לבית ספר יהודי, הוא יעזור לו, ואני בטוח שגם בכסף. זה אפילו, אני לא יודע כמה, אני מעיז לומר אפילו שהוא ירגן את זה בחינם, למי שבאמת צריך.
אז אם אתם מכירים מישהו כזה, תיקחו ממנו את הטלפון בחוץ, כי זה להציל יהודי בעם ישראל זו מצווה. לסיום אני רוצה לבקש מכם להיות שותפים שלי. זכיתי ברוך השם. זכיתי ברוך השם, ואנחנו מקימים עכשיו בניין, שבבניין הזה נחלקו 150 מנות ביום לנזקקים. ויכול להיות שאתה תיקח את החלק הזה שבו יאכלו אנשים נזקקים. בבניין הזה אנחנו נעשה סמינרים כל שבת לקרב יהודים, שזו המצווה הגדולה ביותר בעולם. ב-100 דולר, מטר בבניין, אתם תבואו ותראו את הבניין, השם שלכם יהיה חקוק שם לנצח. כשאתה תורם לעניים, הוא אוכל ונגמר. כשאתה תורם לבניין, שיאכלו בו עניים, גם בעוד 200 שנה, המקום הזה יהיה שלך לנצח. מטר עולה 4,000 דולר. שאפשר לעשות את זה בתשלומים של 100 דולר לחודש ל-40 תשלומים, או 200 דולר ל-20 תשלומים. שזה מכספי מעשר. וזה באמת לא בשבילי. מי שתורם את הזה מקבל מזוזה מעודרת ויפה, שחילקנו כמה כאלה, ומי שקיבל מזוזה בדרך כלל קונה פה דירה על המקום. הרבה אנשים שנתנו להם מזוזה קנו דירות. כתב אותה יהודי מאוד מאוד צדיק, אבל לא המזוזה היא העיקר, אלא הצדקה. אני, יגאל כהן הקטן, לא יוכל להחזיר לכם בכסף, אבל אני יוכל להתפלל עליכם. ואני יכול להגיד לכם שזה לא הזכות שלי, מי שתורם 1,800 דולר גם מקבל מזוזה. הוא מקבל חצי מטר בבניין, והשם שלו יהיה חקוק. יש אנשים שיודעים מה להשקיע, יש אנשים עשירים שמכירים אותי, אבל הם לא תורמים. ואני אומר לכם, אין להם את הזכות. ואני מפציר בכם, תבואו לבקר. כל יום שלישי יש אצלנו שיעור, שמעבירים אותו בשידור חי לעשרות אלפי אנשים. ואתם יכולים להיות חלק בכל הזכויות האלה. אני באופן אישי מתפלל על כל אחד ואחד. מי שרוצה זיווגים לילדים, פרנסה בשפע, ב-100 דולר או 200 דולר הוראת קבע, אתה שותף שלנו ביביע עומר, ואני, יגאל כהן הקטן, מתפלל עליך באופן אישי, וכל זיכוי הרבים שאני עושה, עומד לי מנחה. אז אני מציע לכם להיות שותפים שלי. מה? אין לנו הרבה מזוזות, יש לנו עוד 30 מזוזות רק. מי שרוצה לקחת עכשיו, אצל יונתן הקטן בחוץ, אני הקטן, רוצה לאחל לכם בריאות והצלחה. איפה החיוך שלכם? שמעתם כסף, ירד לכם החיוך, זה ברכה, השתבח שמו לעד. אני עושה את זה שנים, ותאמינו לי, אני לא צריך כסף. אני נותן הרצאות בארץ, לא חסר לי כלום. זה קצת בושה בשבילי לבקש. אבל כשאני עושה את זה בשביל בורא עולם, הוא מברך אותי בדברים אחרים. אז השתבח שמו לעד. אני הקטן מאחל לכם, שתצליחו בכל מעשה ידיכם. שימלא השם משלות לבכם לטובה ולברכה. מי שברך אבותינו הקדושים התורים אברהם, יצחק ויעקב, וספר אהרון דוד ושלמה, יברך את כל הקהל הקדוש הזה. מלכת העלמה יברך יתכון, ויזכה יתכון, וישמע בכל תפילותכם, יתן לכם הקדוש ברוך הוא פרנסה בשפע גדול עד בלי די. יקיים בכם ברכת אדיוט, יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך וחונקה. שא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אריכות ימים, בריאות ושלווה, פרנסה טובה, ששון ושמחה, בנים ובנות צדיקים, זיווגים הגונים. אורך ימים ושנות חיים, שנזכה ביחד לראות הגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. Thank you.